נמצאים היום 8 שנים אחר פטירתו, ואני מרגיש ממש שזה כמו היום. לא מרגיש אפילו שהרב נפטר. גם כשהרב היה חולה, לא היה... הרב זה היה חיות, זה לא היה... אבל ברוך השם, הרב לא נפטר, הרב חי. רואים? 8 שנים אחרי הפטירה שלו, יומיים אחרי היום ההזכרה שלו, ועדיין עוד איזה שספדים. ויש לי מקום אחרי זה עוד ברצליה. בכל הארץ יש את זה. הרב אמר, זה הזכות של הרב, למה? הרב היה אכפת לו מכל יהודי, באמת. היה בוכה עם כל יהודי, אכפת לו מכל יהודי, היה ממש מוסר את נפשו. היה אומר ש... אני לא מת, אתם יודעים, הזמן של הרב היה ממש, מישהו יודע, הזמן שלו היה מצומצם, בקושי היה, הכל הוא הקדיש ללימוד תורה. עד כדי כך שהמראה שאני הכי זוכר ממרן, הוא עוד היה בבית שלו, נכון? בבית כנסת. מהבית שלו היה מעלית. והיו מחכים אנשים ככה אחרי המעלית כדי מי שיכול לעלות לביתה. הוא היה פשוט מעיף את כולם, רץ כמו ילד קטן. ראיתם פעם ילד רץ לכדורגל מההפסקה בלימודים? היה רץ הרב, בגיל 90, יהודי בן 90, רץ לכיסא שלו, מנחית את עצמו על הכיסא ואי אפשר לדבר איתו יותר. היה נשקוע בלימוד וזהו, אי אפשר לדבר איתו. כולם מכירים את התמונה הזאת שביבי הגיע פעם, כל הפמליה שלו, הגיע עם השומרים שלו וכל הפוליטיקאים, הרב יושב לומד, רבע שעה הוא יושב מולו והרב לא ראה אותו אפילו. ויש תמונה שפרסמה בעיתון, מה, ככה, הרב פשוט לא ראה אף אחד. היינו צריכים לפעמים, היה שאלות של פיקוח נפש. אי אפשר היה להפסיק את הרב באמצע לימוד. הייתי זורק לפעמים דברים, עושה מוזיקה, מדליק את הטלפון, שום דבר, אי אפשר. כשהרב היה שקוע בלימוד, לא יעזור שום דבר. היה שקוע והיה לו כזה ריכוז ממש. אני, מחילה שאני אתחיל מהסוף, אתם יודעים, בסוף ימיו הרב נפל והיה לו כאבי גב איומים, פשוט היה צועק עם כאבים. הרב יודע, היה פחד לראות אותו איך שהיה צועק, והיה כואב לו. אבל ברגע שהוא ישב ללמוד, 3-4 שעות הוא לא הוציא הגה. הוא לא הרגיש כלום. הוא לא הרגיש את הגוף, היה לומד וזהו זה. הוא רק קם מהלימוד לשירותים, היה קם לאכול, היה פשוט צועק עם כאבים, זה היה כאבי תופת. הריכוז שלו היה פשוט מדהים. אני זוכר, ממש כשנכנסתי, זכיתי להיות אותו בערך 24 שנים. ואז התחתנתי, למדתי בחווה דעת, אחרי 3 שנים אמרו לי, בוא, הרב צריך מישהו שיקבץ את השאלות ויקבל אותם ויסנן אותם. אז התחלתי, אז אני זוכר, הרב היה צריך לעבור לעליכם, היה לו כאבי בטן ממש, כאבי בטן איומים. זה הפריע לו. אז אני זוכר שהרב אריה דרעי לקח אותו איזה רופא, פרופסור דורסט, הוא היה בקי, חשבו לו עליכם שיש לו את המחלה במעיים, לא עלינו. אז היו לו צריכים לקחת ביופסיה. אז לביתי אותו לבית חולים, היה בן של הרב דוד יוסף, והרופאים אמרו, תראה, הרב יש בעיה, התלבטו, הרב היה חולה סוכרת. צד אחד היה אסור להרדים אותו, כי זה הסוכר שלו יקפוץ פתאום, צד שני, איך אפשר לחתוך? אז הוא שאל, מה הבעיה? אז אמרו לו, זה אמר, טוב, אמר, אני זוכר, ביקש תביא לי גמרא שנמצאת שם, הלכנו לבית כנסת שבהדסה עין כרם, הבאתי לו מסכת עבודה זרה. אמר, מתי אתם רוצים להתחיל? תגידו לי, הרב ככה נשען על המיטה ככה, והגמרא מולו, מה אתם יכולים להתחיל? אני זוכר, יצאנו כולנו מהחדר, והרופאים פתחו, חתכו בבשר החי, לא עליכם, לקחו מרבינו חתיכה, לקח איזה 40 דקות, וכשחזרנו, הבן שלו, הרב דוד, נכנס וראה את הרב עדיין ככה שקוע. לא, ממש לומד, כאילו שהוא לא קרה שום דבר. אז הוא מנסה לקרוא לאבא, והוא לא שומע. חשב שקרה לו משהו, אז הוא בא, עורר אותו. אז הוא עושה לו, נו, למה לא התחילו? הרב פשוט חתכו לו, חבשו לו, עשו את הניתוח, והוא לא הרגיש שום דבר. ממש כלום, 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 כלום. הכוח שלו בריכוז, בלימוד התורה, לכן הוא ידע את כל התורה כולה, באמת. הכוח של הריכוז שלו זה היה משהו מפחיד. אני זוכר כשנכנסתי להיות מזכיר של הרב, הרבנית עליה השלום אמרה לי, אני רוצה לספר לך מי זה הרב. אמרתי לה, מה, אנחנו לא יודעים? בגדול הדור, לא, אתה לא יודע, בוא נספר לך. היום מספרת, כשהם היו צעירים, תמיד הייתה מקפידה לאכול את ארוחת ערב, כי אחרי זה הוא לא היה אוכל ארוחת ערב. אז יום אחד ערב פסח היא הייתה ככה בשיא ההכנות, והייתה מאוד עייפה, אמרה לו הרב עובדיה, תמיד הקפידה לקרוא לו הרב. הרב עובדיה, תראה, אני מאוד עייפה, ואני פוחד שלא תאכל, תבטיח לי
יש דייסה על הפתיליה, אז היא הפתיליה, יש דייסה, תבטיח לי שתאכל אותה. אתה מבטיח לי, אמר, אני מבטיח לך, אבל תדע, אם אתה לא תאכל אותה, אני בגללך, אני עייפה ולא אלך לישון. אני מבטיח לך, לך לישון, אני אוכל את זה. ומחרת הבוקר היא באה, רואה על הפתיליה, את הדייסה איך שהיא. שאלה אותו, כבוד הרב, למה עשית לי את זה? למה אתה עושה לי את זה? אמר לה, אני אכלתי. אמר, לא אכלת כלום, תראה. הכל, אמר, אני אכלתי, היה טוב. טוב, היא הלכה לעבודות שלה. מי שזוכר, לא יודע אם אתם זוכרים, הרב בטח זוכר. פעם כשהיו עושים כביסה, היו סיימים עמילן, כדי להקשות את החולצות. אז בסיר השני היה עמילן. הרב, במקום לאכול את הדייסה, אכל את העמילן. הוא לא הרגיש שום דבר. אמר, זה היה טוב. זה הרבנית עליה השלום סיפרה לי שהוא לא, הוא אכל, אתה יודע מה זה? אז תשמור עליו. והרבנית הייתה שומרת עליו מכל משמר. זה היה... אצל הרב עובדיה היו ניסים ונפלאות, מי פעל להודעה חדשה? רק הוא לא רצה שיגידו את זה אף פעם. ממש, אני אספר לכם משהו קטן שלא יודע אם עד היום אפילו התפרסם. יום אחד, הרב עובדיה היה מקבל בימי שישי בלשכה ויחווה דעת, ככה, קבלת קהל וזה, יום אחד הגיעה איזו אישה אחת ככה מרמת גן, עיראקית, דיברה, הביאה את הילדה בת 12 שהייתה נובחת כמו כלב. ממש נובחת כמו כלב. אז היא אמרה, היא סיפרה שהילדה שלה דיברה שלוש שפות, ופתאום היא נבהלה מאיזה משהו, התחילה לנבוח שכה, לא יכולה לדבר מילה. הייתה נובחת ממש. ביקשה מהרב שיברך אותה. אז הרב ישב, בירך, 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 אמר, תבוא שבוע הבא עוד פעם. זה לא היה דרכו של הרב ככה. טוב, שבוע הבא הגיע, ועוד פעם נובחת, הייתה ממש, היה חש מזה. הייתה נובחת, הרב בירך אותה, כשהייתה ליד הרב הייתה שותקת. מברך, מברך, אמר, תבוא שבוע הבא עוד פעם, פעם שלישית. פעם שלישית, הגיע הרב בירך, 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 אמר לה, זהו, בעזרת השם יהיה בסדר. אחרי 5 דקות האישה חזרה עם הילדה, והילדה באה אמרה לרב בפה מלא, הרב תודה רבה שריפאת אותי. שאלתי את הרב, כך הייתי קצת חצוף, אמרתי לו, הרב, מה זה דיבוק? לא תבלבל את המוח, אתה רוצה, מה אתה? אתה חולה מסכנה, היא נרגעה ממני. הוא היה מנסה להסתיר את עצמו, לא היה, ממש, זה היה פלא עצום, זה היה, היו אצלו ממש, ברית כרותה לשפתיים, אני אספר בדידי אבו העובדה, הייתה לי אחות לא עליכם, ש10 שנים לא היה לה ילדים. הם גרים באשדוד, ביקשה מן לבוא לרב. בא לרב ושאל אותו אם צריך לעשות טיפולים או לא טיפולים. אז הרב אמר לה, לא, לא, בעזרת השם, לא צריך טיפולים, וזה לא היה דרכו של הרב. הרב היה עם שתי רגליים על הקרקע. לא, אמר לה, אתה לא צריך טיפולים. כשיצא, אמר לי הרב, תשמע, תיקח את רוג שבירך עליו תלמיד חכם, ותיתן לשתוכן. זה היה ערב ראש השנה. חיכיתי על צוקות, לקחתי את האתרוג של הרב, היה אפשר לקחת את האתרוג, אחרי שהוא ברך עליו, לקחתי את האתרוג, נתתי לה אותו, היא נתנה אותו לעוד 3 עקרות, באשדוד 3 נפקדו באותה שנה. זה, לא זה נגר מהסוף. מאז, היה קשה להשיג את האתרוג של הרב, הרב גם כותב את זה בספר שלו, בחזון עובדי הסוכות, שהרבה נושאו, היו מחכים את האתרוג לכמה חלקים, כל אחד היה מקבל לך, אחרי זה גם לא היה מספיק. היו נותנים לרב כל יום אתרוג אחר, כל יום הרב היה אתרוג אחר. ואני מכיר מאות מאות שנפקדו מהאתרוגים של מרן. ואף אחד לא יודע, תמיד מוצא שמחת תורה, עומדים בתור בבית של הרב, לא לקחו לו כסף, לא נעליים, נותנים לה ככה רבנית יהודית, אתה נותן לכל אחד חתיכה ממש, קמצוץ. עד כדי כך, הרב, אני יודע, יש אצלנו אישה אחת ברמות, שאבא שלה היה תמיד של מרן הרב עובדיה. בגיל 61, 61, הרופאים התייאשו ממנה, אבא שלה היה משפחת חזן, והיא אחרי הפטירה של הרב עובדיה, זה היה הסוכות, נתנה לה, סיפרו לי אשתי ככה, הייתה גרה בשם הבלית, סיפרה שהיא נתנה לה את אתרוג של הרב עובדיה, האישה הזאת תוך שנה נפקדה, וילדה בן, מיד אחרי הלידה לקחו אותה עוד למחלקת לב, כי זה מסוכן, אבל גיל 61 לא היה לילדים, עד גיל 61 לא היה ילדים, גיל 61 נולד לה ילד. עכשיו, אחותי לא נגמר הסיפור. אחרי כמה שנים, ברוך השם, נולד לבן, היום הבן הזה אברך, יש לו ילדה גם כן, ובאה והלכה לאיזה צדיק אחד גדול, לא אגיד את שמו, מפני כבודו, הוא אמר לה, יגדל לי פה שערות, לא יהיה לך יותר ילדים. אותו צדיק. אמר, תגידי תודה רבה, יש לך בן אחד, גם זה מתנת חינם, לא יהיה לך יותר ילדים. והיא מאוד ככה, היא קיבלה את זה קשה. אז היא אמרה לי, בוא תכניס אותי לרב עובדיה, וזה, אמרתי לרב. הרב אמר לה, תראי, סיפרה לו מה שהרב הזה אמר. אמרתי לי, הרב הזה יודע מה שהוא אומר. הוא ידיד צדיק, הוא מבין.
אבל הקדוש ברוך הוא חסר לו מאיפה להביא. הקדוש ברוך הוא מביא, יש מאין, ברא עולם, לא יכול להביא עוד. ואז השם תתפללי, גם אני אתפלל, ואחותי נולד לה אחרי זה בת, ואחרי זה נולד לה עוד בן. זה הכוח של הרב, זה פשוט מדהים. אני תוך כדי נזכר בעוד משהו, לא חשב לספר את זה. ביום אחד, ממש שלוש שנים לפני שהרב נפטר, זה היה ככה, אני מתקבל טלפון בלשכה, שלום, היה זה כל סמכותי של אישה, שמי פרופסור מרי דנגור, אתם יכולים לבדוק את זה בזה, יש לי גם מכתבים ממנה, שאחרי זה נספר לכם מה היה. היא סיפרה סיפור מאוד מזעזע, היא אומרת שהיא מנהלת המחפורת חוץ בהדסה עין כרם, ובעלה גם רופא, והיה להם ילד אחד שהיה בצבא, והיא אומרת, אני מבחינה דתית, הייתי רופא, אבל בוא נאמר יום כיפור הייתי צמה, אולי מדליקה נרות בשבת, אבל לא יותר מזה, זהו, זה... היא אומרת, ולא עליכם, הבן שלה נהרג בתאונת דרכים, בן יחיד. היא אומרת, כל כך כעסתי על הקדוש ברוך הוא, למה לקחת לי את הבן? היא אומרת, אותו יום כיפור, היא באה, עשתה מנגל ביום כיפור, אמר, כך הקדוש ברוך הוא עשה לך, אני אעשה לו דווקא. אני לא יעצור ואני אדליק אש ואני זה. היא אומרת, לא עבר יום כיפור, לא עליכם, תחיל להרגיש כאבים בלשון, וגיעו לו את המחלה בלשון. היא אומרת, אני רופא, היא אומרת לי, ככה זה. בדרך כלל 70% לא שורדים את זה מהסוג שיש לה. וגם מי ששורד את זה, מורידים לו את הלשון, לא יכול לדבר. זאת אומרת, אני יודעת שטעיתי, חטאתי בלשון, זה מידה כנגד מידה. דיברתי נגד הקדוש ברוך הוא. קח אותי לרב עובדיה, שיברך אותי, שאני אעזור. הרב שמע מזה, אתם יודעים, הרב שהיה שומע דברים כזה, מיד היה נמס, היה ממש בכה. בכה בדמעות של יש... אני לא יודע, הוא בכה על הצער של ההורה, אבל גם מה שקרה עם הקדוש ברוך הוא, איך אדם יכול סגל לעשות את זה? אמר, תראי, אבא שהבן שלו מכריס אותו, אבא נותן סתירה. למה הוא נותן סתירה? בגלל שהוא רוצה להכיב לבן שלו? לא, לא. הוא רוצה שהבן שלו יתעורר. אולי יהיה לו איזה משהו וככה ישוב אליו. הקדוש ברוך הוא נותן לך את המכה הזאת כדי לעורר אתכם. אבל באמת, אם תתפללי בלב שלם, ואני גם מבטיח שאני אתפלל, אמר, אני רק צינור, אבל את צריכה להתפלל באמת. הקדוש ברוך הוא רוצה את התשובה שלך, לא את שלי. ואמר לה, תדעי לך, אבל מה, עוד דבר, בן שהכריס את אבא שלו, אבא כועס, איך יבוא? צריך להביא לה איזה מתנה. תקבלי על עצמך משהו, תקבלי על עצמך את ובעלך, לשמור שבת. משהו להביא לקדוש ברוך הוא, איך אפשר לבוא אליו לבקש סליחה אחרי מה שעשינו? צריך להביא מתנה כדי לרצות את הקדוש ברוך הוא. תבטיחי לי שתשמרי שבת. היא אמרה לו, מבטיחה, אחרי שבוע היא התקשרה אליי, אומרת לי, תראה, אני עכשיו מדבר איתך כאחד האדם, עכשיו גמרתי את הניתוח. תגיד לרב, שאני לא יודע, הרופאים לא מבין מה קרה. אני, היה לי בדיקות לפניך, אני יודעת מה היה לי. פתאום, היה איזה נקודה קטנה שצריך לגרד, וזה נגמר הכל, אין שום דבר. אני מדבר אתך כאחד אדם, אין לי כלום. ותגיד לרב, שאני בטוחה, זה לא רק בגלל התפילות שלי, זה התפילות שלה, ולא רק צינור, הוא הכי קרוב לקדוש ברוך הוא. ויש לי את המכתב, מי שירצה, אני אוכל, שלחה לי אימייל, אז הרופאה הזאת, שלחה לי ואמרה, תראה, אני יודעת, והיא הבטיחה, ובאה לכם כשהרב בא מה שהיה רז דווי, היא באה גם לבקר אותו, ואמרה, מה צריך, מה שהתארכה, ברוך השם הרב קיבל את הטיפול הכי טוב, אבל היא אמרה, מה שצריך, אני פה, יש לי פה השפעה, אבל ברוך השם, שם יעזור, הכל ביד הקדוש ברוך הוא. אני אספר גם את הסייעתא דשמיא של מרן, זה פשוט דברים מבהילים, אני לא הייתי אז, אבל שמעתי זה מפי הרב עובדיה. לא עליכם, במלחמת יום הכיפורים, נהרגו קרוב ל... 2,600 חיילים, אחרי זה מכיפורים, היה, זה היה מלחמה, אני זוכר, הייתי ילד בן שבע אז, אבל אני זוכר את המלחמה, הייתי גר גם בבאר שבע, אז כל הטנקים עברו דרך שם, לכיוון של... ונהרגו המון, ולא עליכם, היו הרבה נשים שנשארו עגונות, היו בערך 910 נשים שלא מצאו את הבעלים, התפוצצו, ואחד מהם זה היה הגדות של אח של אבא שלי, נהרג, עלה על מוקש, התפזר כל הגוף שלו, ולא מצאו שום דבר. אז היה צריך להכריע, מי אמר שהוא מת, מי אמר ש... לא ידעו מי נפטר שם, אולי חטפו אותו, לא ידעו שום דבר. היו צריך לשבת על התיקים של אישה כדי להתיר אחרי זה, להינשא, לא יודעים, לא מצאו את הבעל, קברו, אני זוכר את הדוד שלי, קברו את הרובה שלו, וזהו זה, לא היה משהו אחר לגבור. לא היה שום דבר אחר. והיו הרבה כאלה שלא עליכם נהרגו, ולא היה עדויות. אז ממש, הרב ישב על תיקים במשך חצי שנה. ישב על תיקים של עגונות, הוא הקים בדין מיוחד. ישב על זה ושמע עדויות. הוא אמר, שמעתי עדויות מסמרות שיער, מפי מפקדים, מהמוסד, מהשבק, מחיילים. הוא אומר שעד כדי כך הוא יושב בלילה ובוכה, עד שהוא איבד את מאור עיניו. הרופא אמר לו, אם אתה תמשיך ללמוד, תהיה עיוור לכל החיים.
וזה הסיפור היודע, הרב בדרך מכיר אותו, שעד לקחו אותו לצפת, אמרו לו, אין ספרים לשום דבר. לקח אותו החתן של הרב עזר בשלום, אז הוא הלך לקבר של הבית יוסף, הוא בכה בפניו, אמר לו, תראה, אני מפרסם את שמך ומקים את פסקיך בכל העולם, אתה תאיר את עיניי. באמת, אחרי יום, הרב חזר לראות כאחד האדם. אבל מה היה שם? באמת, הרב הצליח להתיר את כל העגונות, כולם חוץ מאחד. אישה אחת, אף אחד לא ראה את בעלה, לא ראו שהתפוצץ, לא ראו שום דבר. יש הרבה, הנושא של עגונות, זה הדברים הכי מסובכים בהלכה. זה ממש. עד כדי כך, הרב יודע, שהיה את האסון בתאומים, התקשר אליי הנכד של הרב אלישיב, וביקש, שסבא שלו ביקש, בא אליו עגונות אשכנזיות, שהיו באסון התאומים, וביקש שהרב עובדיה יפסוק להם, בגלל שהיחיד בדור הזה, שבקי ויש לו ניסיון בעגונות, זה הרב עובדיה. הרב אלישיב ביקש שהרב עובדיה יפסוק לאשכנזיות האלה. כלומר, זה היה גם, הוא ישב בבית דין ממש, חודשים אגבי חודשים. הייתה איזה אחת, שהוא אמר גם הרב, אתם את השם שלה, משפחת סולומון, שלא מצאו אותה, אף אחד לא ידע איפה בעלה, לא מצאו עדות, לא שום דבר. הרב אמר לה, אני מצטער, לא יכול להתיר אותך, אין מה לעשות. את כל ה-910 הוא כן התיר. והנה שהיו חילופי שבועים אסורים, כולם באו בגבול לקבל את המשפחות שלהם. היה שבוי אחד שאף אחד לא בא לקבל אותו. זה היה אותו סולומון שלא מצאו אותו. זה היה סייעתא דשמיא, תארו לכם חד ושלום, היה איזה פיצוץ שם, מישהו היה מעיד שזה משהו, היו מתירים את האישה הזאת, הייתה נישאת והייתה אסורה לבעל וגם לשני. לא הייתה יכולה להתחתן עם אף אחד. היה לו סייעתא דשמיא שאף אחד ממש לא ראה אותו. ולא העיד משהו שיש רגליים הדבר שאפשר להתיר אותה. עד כדי כך זה סייעתא דשמיא. אני אספר עוד סיפור אחד שהיה סייעתא דשמיא בפסיקת ההלכה. ומה זה החוכמה של הרב? דרך אגב, אתם יודעים שהרב עובדיה גר שנה בפתח תקווה. כשהרב חזר ממצרים, היה בהתחלה דיין מבית דין ספרדי, אחרי זה הוא ישב פה עם הרב כץ. ישב שנה וגם גר פה, והרבנית מעניין, הרבנית בהתחלה היה מאוד קשה, היה פה שכנים כולם חילוניים, ומציקים לילדים שלה, ואמרה לרב עובדיה, אני עוזבת, עד שהגיע רבי אפרים הכהן. הגיע, לקח אוטובוס לתל אביב, אתם יודעים איזה רבי אפרים הכהן? זה היה ראש המקובלים, אבא של חכם שלום. היה מראשי ישיבת פורת יוסף, והיה זקן מבוגר היה גם כן. הוא טרח, נסע באוטובוסים לתל אביב, מתל אביב לפתח תקווה, דפק בבית שלה, זה אמר לה, תראי, חלמתי בלילה שמרן, שהרב עובדיה, התחיל פה, אבל בעזרת השם הוא עוד ימשיך הלאה, ויעיר את כל עיני העולם. אני מבקש ממך, אל תאלצי אותו לעזוב את המקום הזה. יש לו פה זיכוי הרבים, ואז שהרבנית שמעה מזה, הרב לא ידע מזה בכלל. שהרבנית שמעה מזה, הסכימה לי שנשארו בערך שנה וחצי עד שהוא קיבל מקום אחר בירושלים. אבל יום אחד מתקשרים אליי יש בארצות הברית, בניו ג'רסי, ישיבת לייקווד. זה משהו יותר גדול מפונוביץ' וממיר ביחד. זה ישיבה ענקית, יש שם קרוב ל-20,000 אברכים ובחורים, משהו ענק. ויש איזו שאלה של עיגונה גם כן, הייתה אישה אחת שבעלה ברח. עזב אותה, בחורה צעירה, היו נשואים חצי שנה, בעלה ברח, לא מצאו אותו, והבית דין שם בלייקווד פסל את הקידושין. יש כוח, כתוב, הרי כל המקדש, הדעת עד הרבנן הוא מקדש. אז חכמים יש להם כוח גם לעקור את הקידושין, הם מצאו בזה איזה פסול. והם ישבו על התיק הזה, כתבו ממש תיק ארוך איזה 40 עמודים, לפסול את הקידושין כדי שהאישה תוכל להתחתן אחרי זה. ובוא נאמר, הכוח הדתר הכי גדול זה היה של מרן. אז שלחו את התיק הזה, ביקשו אם הרב עובדיה יכול להצטרף לתיק הזה ולהתיר את העגונה הזאת. אז כשהבאתי את זה לרב, הרב אמר לי, תראה, אני עכשיו, היה בדיוק בסוף חלק ח', אמר, אני ממש צריך לכתוב את זה. כל פסק של הרב היה את הרב שלום משש, שהיה גאון הגאונים. הוא היה בהתחלה רב של מרוקו, והרב עובדיה הביא אותו, הכיר, התכתב איתו, והביא אותו להיות רב של ירושלים. אני זוכר בתור בחור ישנתי אצלו בבית. אז אחרי זה גם הוא סידר לחופה וקידושין, עוד לא הכרתי את הרב. אחרי זה שהייתי, היה הרבה פסקים, הייתי מעביר לו לרב, אומר לי, תראה, מה אתם לא יודעים מי זה הרב עובדיה, אני יותר מבוגר מהרב עובדיה. תראה את הפסקים שלי שהייתי במרוקו, ועיגונה הייתי מחמיר גדול. תראה את השלוש ספרים שלי, אחרי שהכרתי את הרב עובדיה, אני מקל יותר ממנו. הרב עובדיה לימד אותי שבעיגונה הקילו ברבנן. אני, הרב עובדיה, אתם לא יודעים מי זה הרב. קיצור, אז אמר לי, תיקח את זה לרב משש, הוא יכתוב,
ואני אצטרף אחרי זה לפסק שלו. נתתי את זה לרב משש, הרב משש אחרי 3 ימים קרא לי, כתב איזה 6-7 עמודים, והצטרף לפסק הזה. אמר לי, תתן לי לרב עובדיה. הלכתי לרב, אמר לי, תבוא מחר בבוקר, אני יעין בזה בלילה. בלילה אני מקבל טלפון מאיזה יהודי אחד, אומר לי, תראה, אני לא רוצה להתערב, אבל תדע לך, אבא של האישה הזאת היא מולטי מיליונר. הוא עולה עליכם, יש לו את המחלה, הוא רוצה לראות את הבת שלו מותרת לנסה, לפני הוא שם פה $1,000,000 לבית דין, כדי שיוציאו את הפסק הזה. אבל יכול להיות שהוא נכון, אבל תגיד את זה לרב, שלא... טוב, אני בבוקר בא לרב, ולפני שהתחלתי לדבר, אמרתי לו, אמר לי, תגיד לרבי שלום שאני לא מסכים איתו, יש פה הרבה דברים מוזרים שאני לא מבין אותם. היה כמה דברים ש... אני לא רוצה להיכנס עכשיו לפרטים שם, היה כל מיני עדויות שלכאורה היו שקריות. טוב, אז סיפרתי לו גם מה שקרה, מה שמעתי. הוא אומר, עכשיו אני מבין למה, יש פה דברים שהם לא מובנים איך בדין כזה. אז הוא אומר, תראה, תנסה למצוא את הצד השני של החתן, מי זה אבא שלו, מי זה זה. ביררתי, במקרה הוא היה גר פה בסביון, גם הוא היה מיליונר. שתי אשכנזים, קיצור, הוא גר בניו יורק, בניו ג'רסי, והוא גר בסביון. ואבא סיפר לי מה הסיפור היה. היה הבחור החתן הזה, היה סוחר יהלומי, וגם החמיב היה כזה. הוא כנראה היה לו נכנס לקשיים, לקח את הכרטיס האשראי של הגיס שלו, גייס ואשו ב$70,000, והוא גילו את הגניבה שלו. והוא הלך להתלונן עליו במשטרה. עכשיו, בארצות הברית יש חוק שמי שרוצה להתעסק ביהלומים צריך תעודת אמינות, הוא לא יכול להישאר תיק במשטרה. ברגע שפתחו לו תיק במשטרה, לא יכול להתעסק ביהלומים, אמר ככה עשו לי, ברח. אבל הם, כל הדברים שכתבו עליו שם, כאילו, כתבו עליו שאילו הוא לא יכול, אין לו כוח גברה ואין לו כל מיני דברים, היו עדיות של שקר. זה שקר גם הוא. אז הבאתי אותו לרב, הרב סיפר לרב, הרב אמר לי, טוב, תיקח אותו לרב משש, הוא כתב תפסק, שישמע מה שהוא אומר. לקחת אותו לרב משש, והרב משש אמר מזה, כל כך כעס. הוא אמר, איך בדין בשביל כסף יכולים, בשביל כסף יכולים להתיר אשת איש? הוא ממש הזדעזע, הוא נהיה כולו אדום. האדם מבוגר, אבל הוא היה ממש, בית דין מסוגל בשביל בצע כסף לעוות ככה את הדין? אני לא מבין את זה. הוא כתב ככה, יש לי את הפסקים עד עכשיו. כתב, האישה הזאת היא אסורה עולמית ולא תהיה מותרת אלא ללא פטירת הבעל או גט כהלכה. כתב לי ככה, הרי אני מצטרף לענת, עכשיו תחתים את הרב עובדיה. זה אדם חצוב, זה בית דין חצוב, הוא כל כך כעס. באתי לרב עם הפסק, הרב אומר לי, הרב משש צודק בדין. אבל מסכנה, יש אישה אחת עגונה, שבת ככה, איך אפשר לעשות לה ככה? זאת אומרת, מה אפשר לעשות? הוא אומר לי, תראה, אתה אמרת לי שאבא עשה $1,000,000. בואי ננסה לשכנע אותו שייתן לבעל שאת את הכסף הזה. אמרת לי, איך הוא שונא אותו? הוא אומר לי, הכסף יעבר את הכל. אז ניסינו להשיג את הבעל, והאבא הביא אותו, הוא עשו חשבון. האיש הזה לא יכל, עשו ממש, הביאו רואה חשבון. כמה אתה מרוויח לחודש? משך 3 שנים אתה לא יכול להתעסק ביהלומים, היית מרוויח, אז הולך להגיע לסכום של $340,000. הרב שלח שליח דיין לדרום אפריקה, הבעל היה בדרום אפריקה, האבא של הבחורה הזאת נתן את הכסף, השליש את זה ביד עורך דין, ברגע שהוא ראה את הכסף הזה, נתן גט פשוט, ונתנו את זה לאישה הזאת. תראו, הרב עוד היה אכפת לו, היה פסק הלכה, היה מחפש מחוץ לקופסה משהו, נכון, הלכה אוסרת, אבל ריבונו של עולם, יושבת פה אישה מסכנה, עגונה, בעלה עזב אותה, איך אפשר לעשות דבר כזה? אתם יודעים, פעם שהרב היה צריך לעשות ניתוח, היה ניתוח לב פתוח, לא עליכם, הוא ביקש, הרופאים אמרו לנו, הרב, אתה מוכן? אמר לו, אני רוצה ללכת הבית, ומחרת אני אבוא. מה, ואתה מאושפץ כבר? מה אתה רוצה? יש לי פסק הלכה של עגונה, אני לא יודע אם אני אחיה אחרי זה, אחרי הניתוח הזה. אני רוצה לכתוב את הפסק, אחרי זה, אני יכול להשאיר אישה ככה עגונה? אני רוצה לכתוב את הפסק הזה, ואחרי זה רק אני אעשה. הרב עכשיו כל הלילה, כתב את הפסק, ואחרי זה הלך לניתוח. ואם אנחנו מדברים על הניתוח, הרב עובדיה היה נכון, כוח הדהתר, היה מתאר וכל וזה, אבל לעצמו, שאף אחד לא ראה את המחמיר הכי גדול. אני אספר לכם, אתם יודעים, וחווה דעת, יש לו תשובה לגבי מעלית שבת. מעלית שבת, הרב אומר, זקן וחולה, יכול לעלות מעלית שבת. הרב עצמו, אחרי הניתוח הזה, יש לו בבית מעלית מקומה אחת לקומה, ויש איזה 20 מדרגות לעלות. הרב תמיד היה יורד ביום רגיל במעלית. הוא היה אדם זקן. אבל בשבתות הוא היה מחמיר גם לעלות, גם לרדת, רק במדרגות. שאמרנו, אחרי הניתוח יהיה קשה לרב. הרב לקח לו 25 דקות לעלות 20 מדרגות, אפילו יותר.
כדי לעלות, אמר, אני לא מוכן לעלות, עכשיו אף אחד לא רואה אותי, מותר לי להחמיר, כשאני צריך, העם רואה אותי, אם אני אחמיר, יגידו שצריך להחמיר, אז לכן לא, כי הפסקים שלי פסקים אמיתיים. אבל אדם רוצה להחמיר, חסידות, כן. אני בתוך ביתי רוצה לעשות חסידות. לא היה מוכן בשום פנים באופן לעלות זה. היו לו עוד דברים, אתם יודעים, השמירת עיניים של מרן, זה היה משהו לא רגיל. זה היה הקדושה שלו. אנשים אמרו, הרב, כשהיה לפניו אנשים בבית דין, ישב הרבה בבית דין, מעולם לא הסתכל בפנים שלא של האיש ולא של האישה. אמר לי, מעולם, היה לפעמים מצייר ציורים, הרב היה צייר גדול. מעולם לא הסתכל. אני זוכר, הרב הגיש ממני לפני 20 שנה לפתוח סמינר בבית שמש. אז ביקשו שאני אתן שיעור בהלכה לבנות. אמרתי לרב, מותר לי? אומר לי, תראה, אני בתור אברך מעולם לא נתתי שיעור לנשים. כשאשתי לידי, נתתי. אני נותן לאשתי, מה אכפת לי? היום אין לי יצר הרע. הבנת אותי? אמרתי לו, הבנתי. ואין לו יצר הרע היום. זה מה שהרב אמר, הרב בקדושת העיניים היה ממש קדוש עליון. היה מקרה, תראו מה זה היה אכפת לרב גם כן מזה. הייתה אישה אחת הגיעה פעם לרב, שבעלה תשובה, שהיה לה משהו, זה נקרא משהו פוביה, שפחד להיכנס לתוך מים. יש איזה שם מקצועי, לא זוכר את השם הזה, זוכר שאני נגמר בפאביה, לא זוכר כל מיני. באו, אמרו לרב, תראה, היא חזרה בתשובה, ברוך השם, אבל היא לא יכולה להתפוע במקווה, היא מפחדת, לא מסוגלת, הרב ישכנע אותה. אז הרב ישב איתה ככה רבע שעה וזה, 20 דקות, שכנע אותה, ברוך השם, הבטיחה לרב שהיא תלך. טוב, אנחנו, הלשכה הייתה ביום שישי מ-11 עד 1, 1 וחצי, אחרי זה הולכים הביתה. בשעה 3 אני מקבל טלפון מהרב משה, תגיד לי, מה עשית על הרב, הוא רוצה אותך? הרב בלחץ. שום דבר, מה? הרב משה זה הבן של הרב, שבית מסר את נפשו לרב. אמרתי, לא יודע מה, אומר, אבא עצבני, והיא רוצה לדבר איתך דחוף, דחוף, דחוף. הוא לא רגוע, לא יכול ללמוד. אני פחדתי, מה עשיתי? טוב, שלום, תביא לי את אשתך. אמרתי, הוא עוד יותר גרוע. הרב אומר לה, שלום גברת. תראי, הייתה אצלי אישה היום, ויש לה ככה וככה, שכנעתי אותה, הבטיחה לי שתלך, אבל אני פוחד שתלך למקווה, תפחד. תעשי טובה, תלכי איתה, תקרי מבעלך את הטלפון שלה, תלכי איתה, תגידי שאני שלחתי אותך, ואם היא תפחד שם, תחזקי אותה. הרב לא היה רגוע שאישה אחת לא תלך למקווה. הוא פשוט, הרב משה אמר לי, ככה הרב היה בלחץ, מה יהיה, ואולי לא תלך, אולי תלך. הרב לא נרגעת שאמר, אשתי הבטיחה לו שתלך, ואז זה רסד. זה פשוט, היה פעם, שהרב עצמו תמיד היה מספר, יש שכונה בירושלים, נווה יעקב, בוא נאמר, זה בערך איזה, היום זה 45 אלף תושבים לפחות. זו הייתה שכונה חדשה, ולא היה שם מקווה. היה חנוכת מקווה, והרב עובדיה הלך, הוא והרב ז'ולטי, שהיה הרב של ירושלים, לחנוכת המקווה. אז הוא שאל את הבלנית שם, באות נשים לטבול פה? אמרה לו, כן, כמה באות? 10 נשים בשבוע. אמר, מה, 20 אלף תושבים, רק 10 נשים בשבוע? איך זה יכול להיות? הרב אמר לרב ז'ולטי, אנחנו צריכים ללכת להשפיע על נשים שיוכלו למקווה. הרב עובדיה והרב ז'ולטי, שהיה אחד מגדולי ישראל, ישב איתו גם בית דין הגדול, הלכו שבוע, שבועיים, דפקו בבתים, ושכנעו זוגות שהאישה תלך למקווה. ואחרי זה אישה אומרת שכבר אין להם מקום, צריך ללמוד עוד מקווה אחר. הרב המסר את נפשו בשביל ילדי ישראל, אנחנו מדברים, היה, הסיפורים אני קורא, אני לא הייתי בתקופה הזאת, הרב עובדיה, בתור אברך, היה נושא, היה שבועיים שהיה לרישום ילדים, לא אז בתי ספר של מעיין החינוך התורני, היה רק חינוך עצמאי. וכל הערים, בקושי היה, אנחנו התחילו אותם לממד, או בכלל לממלכתי, הרב היה הולך, הוא ורבי יהודה צדקה, והרב בן ציון הולכים לערי ישראל, לבאר שבע, היה הרב דופק במנחה לערבית, הוא אומר דברי תורה, ואחרי זה אומר, אתה איפה הבן שלך, אתה איפה הבן שלך, וככה היה רושם ילדים. יש לי מכתב ממשה פרוש, אבא של, סבא של מאיר פרוש של היום, שהוא אומר, תלכו הרב עובדיה, הוא נתן לו, הביא לו את הרשימות, את מי הוא רשם ואת מי לא. הרב היה הולך לרשום ילדים, היה אכפת לו עם ישראל. רק כשאמרתי לו, מה? אומר, תראה, אני אגיע לשמיים,
יגידו לי, תורה למדת, מצוות עשית, וכל זה עשית בשבילך. קדוש ברוך הוא איתנו, מה עשית בשביל עם ישראל? מה עשית בשבילי? בשביל עמי מה עשית? מה אני אגיד לו? למדתי תורה? למדת תורה בשבילך. אבל בשביל עם ישראל, היה, אני אספר לכם סיפור, אני לא חושב שמישהו מכיר אותו, אף אחד לא סיפר אותו מעולם. אתם יודעים, הרב מאוד אהב את שמעון פרס. למה? אני לא ידעתי עד אחרי פטירה של הרב. היה בזמנו ממשלת אחדות לאומית, היה גם הליכוד וגם מפלגת העבודה, היה שמיר ראש ממשלה ושמעון פרץ היה שר החוץ. והיה דיון להעלות את יהדות אתיופיה. אז הליכוד כן הסכים, אמר, לא, מה אנחנו צריכים, קושים פה, חז ושלום, מה, דיברו. אז הרב קרא לשמעון פרץ שהיה שר החוץ, והיה את אורן כהן שהיה שר הקליטה. ישב איתם, שלושת רבעי, הסביר להם על פי ההלכה הם יהודים, להלכה, וצריך להעלות אותם עם אחינו, ממש חייב, חייב. עכשיו, מי שלקח אותם בחזרה, זה היה נהג של הרב, קורא אברהם שלומי, אז אומר, ירדו לאוטו שלו, ואומר, רן כהן אומר לאב שמעון פרס, תראה, רציתי להשחיל מילה, לא נתן לי לדבר. הוא אפשר את זה. פרס אמרו, תשמע, הוא גאון, לא ראיתי אף פעם תופעה כזאת, זה מדהים. אבל חכו רגע, אני רוצה לראות שנייה עליו למעלה. הוא עלה לרב, אמר לו, שלתנאי אחד שאני מסכים. מה התנאי? תלמד איתי בעמיים בשבוע ספר הכוזרי. תהיה חברותה. הרב למד עם שמעון פרץ במשך שנתיים את הספר הכוזרי. אברהם שלומי סיפר לי כל לילה בשעה 2, שהיה 2 עד 4, והוא הולך לבית של פרץ, מביא אותו כדי שאף אחד לא ידע שזה הוא. היה לומד עם הרב עד 4 בבוקר, ומחזיר אותו אחרי זה. במשך שנתיים. עכשיו, אני, היה לי תירוץ עכשיו אחד שהבנתי אותו. בשעת הפטירה של הרב, היינו כמה מקורבים אצל הרב, פתאום שמעון פרס מגיע ויושב, הוא היה תמיד פנים של, אתה יודע, מעולם, הוא התחיל לבכות, והוא אומר ככה, איך עזבת אותי מורי ורבי, איך עזבת אותי מורי ורבי? אמרתי, מה מורה לך, מה אתה לך? לא ידעתי את הסיפור הזה. אחרי חודש, אברהם שלומי סיפר לי, אמר לי, תראה, כך וכך היה הסיפור. הרב למד איתו משך שנתיים את הספר הכוזרי, חברותא, מה שאף אחד לא זכה. באמת, הרב יריך אותו, והוא הריץ את הרב, הריץ, ממש. לאחרונה, זה סיפור שגם סיפרו לי, לא הייתי שם, היה איזה אחד, היה, בדיוק הקימו שס את הרשת החינוך, והיה צריך כיתות, והיה צריך מבנים, והיה צריך זה, אז הרב הזמין את מנכ״ל משרד החינוך, היה קוראים לו שמואלי. היה אדם יודע הספר, הוא הזמין אותו לרב ש... הרב ישכנע אותו, שייתן לו עוד כיתות, וייתן לו זה. אז הוא בא לבית של הרב, אתם יודעים, הבית של מרן, לא היה קירות, לא היה תמונות, הכל זה ספרים, מהרצפה עד לסוף. היה קרוב בערך 3-4 חדרים כאלה, שבערך איזה 40,000 ספרים, הכל ספרים, לא היה שום דבר אחר. אין תמונות, אולי חלון אחד היה באחד החדרים, שתי חלונות בכל, אבל לא היה שום דבר, רק ספרים. זה ממש שיש ספרים שהכף החיים נתן לו. אתם יודעים, חלק י' כף החיים של ירדיה, חלק השני, זה הרב עובדיה כתב. הכף החיים כבר נהיה חולה, היה צריך לכתוב את זה, אז הכף החיים הבטיח לרב עובדיה את הספרייה שלו, ואמר לו תכתוב את, תמשיך אתה את חלק י' של כף החיים, באמת רואים שפתאום הכף החיים נהיה ארוך. הרב כתב אורך המדעת. יש שם גם הערות, יש לי, מי שיש לו את הדפוס הישן, יש כמה הערות של הרב בכתב יד גם שם. קיצור, אז הוא בא לספרייה, אומר, פשש, איזה ספרייה, מה אתם עושים מכל הספרים האלה? הרב שמע מזה, אמר לו, תראה, אתה באת, אני רוצה, אתה באת להתווכח איתי, אני רוצה 120 כיתות, אתה רצית 60 כיתות, נכון? בואו נעשה התערבות. אתה תוציא ספר אחד מכל הספרים האלה, מה שתבחר, תפתח את העמוד, ואני צריך להגיד לך מה כתוב שם. אם ידעתי, אתה נותן לי 200 כיתות. אם לא ידעתי, אתה מבדר על הכל. ההוא היה מבסוט, הלך לקח ספר ככה עתיק עם דפוס ישן, ובחר, פתח את העמוד, מאיזה עמוד, אומר רק הרב, אמר לרב את העמוד, הרב ציטט את כל העמוד מה כתוב שם. זה אחד השוטים האחרונים, הוא עמד עמום, אמר עכשיו, דרך אגב, זה לא סיפור, הבן אדם הזה, ראיתי וידאו, שהוא גם סיפר את זה. זה לא... אחרי זה הרב דוד שאל את הרב, אבא, מה, לא פחדת שיהיה איזה ספר שאתה לא יודע? אז הוא אמר, תראה, רב, ואתן אותו. אני בטוח שהרב יודע את הכל. אמר, תראה, אני באתי בשבילי, אני תרבתי כסף בשבילי, בשביל ילדי ישראל, הייתי בטוח שהקדוש ברוך הוא יתן לי סייעתא דשמיא, יש ספר שאני יודע.
אבל הרב כן ידע את זה. הרב יען ותן לא החזיק מעצמו ממש כלום, כלום, כלום. זה היה... דרך אגב, דיברנו על יהדות אתיופיה. אתם יודעים, הרב עובדיה היה נוהג שמי שהיה לו תעודת הוראה, הרב היה מצטרף לתעודה, אם אחד הבנים היה בוחן אותו, אבל תעודה אחת הוא לא חתם לאף אחד. זה תעודת שחיטה. למה? הרב עובדיה מאוד הרגיש היה. ופעם אחת שהוא רצה לשחוט, הוא התעלף. אז הוא אמר, אין לי תעודת שחיטה, אני לא יכול לחתום. יום אחד הגיעו קבוצה של אברכים, יוצאי יהדות אתיופיה, והם נבחנו ברבנות והיה להם תעודה, ביקשו שהרב יצטרף לזה. אמרתי להם, תראו, הרב לא מצטרף לתעודת שחיטה, כי הרב, מה אכפת לך, תשאל את הרב. אז אני בכבודם, אני ידעתי מאוד, מאוד הרב קירב אותם, מאוד אהב אותם. הלכתי לרב, אמרתי לו, הרב כך וכך, אמרתי להם שהרב לא מצטרף, אמרו לו, לא תקרא להם. קרא להם, והרב ממש בני תורה, היה מבסוט, אמר להם, תראו, אני לאף אחד לא חתמתי מעולם על תעודת שחיטה. אתם, אני מעריך אתכם יותר מכולם. ולכם היחידים שאני אחתום. אמר, כדי שלא יגידו חס ושלום, לא חתמו בגלל שיש בעיה ביהדות. הרב אמר, אתם יהודים לכל דבר, ואני רואה אתכם בני תורה, אין לי עושר גדול יותר מזה. הרב חתם לאותם יהדות אתיופיה. זה פשוט היה מדהים. סיפור ששמעתי, דבר ש... מה היה כוח, אתם יודעים, מרן היה עני מרוד. משהו, היה אברך צעיר, היה ממש עני מרוד. עד כדי כך, שהרב גם קיבל הרבה מרורים בחייו. בוא נאמר ככה, בגלל הכוח של הפסיקה שלו. יש שתי פסקים שבגלל זה נתנו, עשו לרב נידוי, אז בזמנו. הרב כתב לגבי תפילין של רבנו תם, הוא כתב שצריך להניח כל אחד לבד, לא שתי תפילינות, וזה נגד מה שחכמי בבל היו. ועוד דבר לגבי ערב פסח, ליל הסדר שחל בו שבת, האם להגיד זה... הרב כתב פסק בזה, כן, להגיד מעין שבע. ואז יצאו נגדו חכמי עיראק, והמקובלים, ועשו נידוי על הרב. הרב סיפר לי שבוע שלם, הוא היה חולה במיטה מרוב עוגמת נפש. ואז ששמעו שהרב עובדיה חולה, אז הגיע רבי אפרים הכהן ורבי עזרא עטייה לבית שלו. ואומרים שבאו לבית של הרב, היה הבית של הרב חדר אחד, כולו היה מזרונים. אז הם עמדו בפתח כדי לדבר איתו. ואמר הרב, אמר להם, תראו, בואו נשב, אם אני טועה, תגידו לי, אני אחזור בי. אבל אם הם טועים, שיחזרו בהם הם. הם ישבו עם הרב, רבי אפרים הכהן, שהיה מניח שתי תפילינות, הפסיק להניח שתי תפילינות ביחד, ומניח אחד אחרי השני. ואז, לאותם חכמים שיצאו נגדו, יצא בחרב וחנית גם רבי עזרא עטייה וגם רבי אפרים הכהן. העניות שם הייתה, היה עני מרוד, והרבנית, עליה השלום, הייתה אומרת שהייתה הולכת בירושלים, יש שוק של עיראקים. גומחך, הייתה הולכת, היו זורקים על העגבניות. והלך נגד הבן איש חי, והלך נגד זה, והלך... הרב אמר, אני נגד הבן איש חי, בהקדמה שלו להלכות עולם, אמר, כל חיי לימדתי את השיעורים בבן איש חי. אני נגד הבן איש חי, מישהו יודע להעריך כמוני את הבן איש חי? מי זה? אבל הלכה זה הלכה. אם אני חושב, עד הרבה, שמישהו יוכח שאני טועה, אני אחזור בי. והרב חזר בהרבה פסקים. יש הרבה פסקים שהרב לא התבייש אף פעם. שיוכחו לו שהוא טעה, אז הוא חזר בו. היה פסקים, לא היה סביקר אותם עכשיו, למשל דוגמה. לגבי להגיד 13 מידות וימים טובים. בהתחלה, נהג ירושלים היה להגיד. כולם נוהגים. הרב, כשהרב יעקב הלל כתב פסק הלכה, הוא הוכיח מהאריז"ל שלו, הרב חזר בו. הרב כתב את זה בספר שלו. היו הרבה פסקים, הרב חזר בו, כל מיני פסקים. כל אחד, בירושלים עד היום נוהגים להגיד את זה. אבל הרב עצמו אמר, דעתי שלא להגיד את זה. היו הרבה פסקים. אז פעם חכם שלום סיפר, כשהוא היה בחור, היה בן 10, הבדל בינו ובין הרב עובדיה 10 שנים. והיה בן 10, רצה ללמוד מסכת שבת בהפסקה, הוא ועוד איזה אחד, הרב ניסן כהן קראו לו. אז ילד בן 10 לומד, זה למרות שהוא היה בן של רבי אפרים הכהן, אז הוא, זה היה מסכת שבת, ולא כל כך, והיה הרב עובדיה היה יושב שם, והיה לומד גם כן, ראה אותנו שאנחנו לא מבינים, אמר נלמד איתכם. אבל תנאי אחד יש לי, אני אוכל ארוחת צהריים, זה הזמן שלי, אני אסביר לכם תוך כדי אכילה. אז הוא אומר, הספקנו ללמוד 10 חודשים, הוא אמר, הגענו עד דף קוף ח', אבל דבר אחד הפליא אותי מאז. אומר, הרב עובדיה היה אוכל ארוחת צהריים, כל עם אותה ארוחה. אמר, רבע כיכר לחם שחור ומרגרינה. זה ארוחת צהריים של הרב, במשך 10 חודשים, זה מה שהוא אוכל. עד שהוא התחתן, הוא אומר, ואז איבדנו אותו. אבל, אומר, העניות שלו, והוא, הרב עובדיה אמר, האוכל זה רק לקיים את הגוף. לא בשביל, מה אנחנו צריכים?
אני אגיד עוד איזה משהו לפני שאני אסיים. היה, אמרתי לכם שיש לי תיכון בסמינר בבית שמש, ובאמת כל דבר, הרב שלח אותי לפתוח אותו שם, וכל דבר הייתנו מתייעצים עם הרב, אני, אין לי אפילו משרד שם, הוא רק מלמעלה. יש לי אחותי ויש לי זה, בסדר, אבל היה כל מיני שאלות בחינוך שהיינו צריכים לשאול את הרב, ואז הרב אומר דבר של מישהו חייב להכרין, אז אולי כן אפשר, כי לזרוק ילדה מבית ספר, איפה, מה תעשה ומה תעשה, זה דבר מרגיש, מעולם לא הצלחנו לשכנע את הרב, להוציא ילדה מבית הספר. אבל פעם אחת הייתה איזו ילדה אחת שעברה כל סעיף, הייתה ממש מורידה אחרות ברוחניות, באנו לשאול את הרב, מה לעשות? אמר, תביאו את הילדה אליי. הרב עובדיה, טוב. ראינו את הילדה לרב, הרב אמרו, תצאו בחוץ, אני רוצה להישאר לבד עם הילדה. יצאנו בחוץ, ישב איתה בערך רבע שעה. הייתה לה מוסר, הילדה יצאה בוכה, אבל הילדה הזאת שינתה את עצמה 360 מעלות. הייתה הבת הכי טובה, היום היא מחנכת אצלנו, בבית ספר. מה זה, הייתה מספרת לבנות מה הרב דיבר איתה ומה זה, אבל לא פה נגמר הסיפור. בסוכות האחרון, תכנו לעשות שם סמינר מסיבת שמחת בית השואבה, ואז בדיוק מרן התאשפז והמונשם ומורדם, אז זה נהפך לתפילה, עצרת תפילה, ואותו בת התעלפה. והייתה אז בת, הייתה מדריכה שם, לא יודע בדיוק מה, ואני התקשרתי אחרי זה לאמא, אני שואל מה שלום הילדה, והאמא, ברוך השם, אמרה, אתה זוכר אותי? מאיפה אני מכיר אותך? אני גר בירושלים, לא בבית שמש. לא, אני אספר לך. לפני 20 שנה, הכנסת אותי לרב עובדיה. כן? מה? היא אומרת, הרופאים רצו שאני אפיל את העובר הזה. אני התעקשתי שלא. ונכנסתי לרב עובדיה. הרב אמר לי, את באמת לא רוצה? כי באמת היה בעיות שם, שלך ההורה הזה. אני מבטיח לך שהילדה הזאת תהיה בריאה, ואני אדאג לה כל הזמן. זה אותו בת שהרב קרא לה, לא יודע אם הרב ידע מזה או לא, זה אותו בת, אבל זה הבת שלי שהרב קרא לה, אתה זוכר? ורציתם לזרוק אותה? זה הבת, הרב דאג לה באמת כל החיים. זה הבת. דבר אחרון, אתם יודעים, יום אחד הגיעה ללשכה איזו אישה אחת, אישה מבוגרת, רצה להיכנס, אבל אתם יודעים, היה צריך להזמין תור, וזה לקח זמן. אמרנו, גברת, אי אפשר, צריך להזמין, לא, תגידו לרב שאני רוצה לדבר איתו. מי את? תגידו לרב שאני הזיווג הראשון שלו. טוב. אמרנו לרב, או, תכניסו אותה. אז היא מסכנה סיפרה שהיא אלמנה, ואין לה מה לאכול, וזה, הרב שמע ככה, אמרת, תנו לה כסף, וכל שבוע תדאגו לה למנה, למצרכים, באמת כל שבוע הרב שולחים לדברים. אז אחרי שאלנו את הרב מי זאת, אז הרב אמר, אני לפני שהתחתנתי הרבנית מרגלית, התארסתי עם האישה הזאת. וחוץ מכבודכם, אז היה מנהג שם, הלכת זוג, ללכת לקונוע. לא היה שם מסרטים כמו שהיה, פריד אל אטרש, דברים כאלה. היו הולכים גם אחורי ישיבה, זה לא היה לא צנוע כמו שם, אבל היא רצה שאני אקח אותה. אמרתי לה, אני נועדתי ללמוד תורה, לא הולך לבלות, לא הולך לשום פנים ואופן. גם אני אחרי זה, כל כולי לתורה. אמרנו, מה? כל הדברים, בשביל מה התחתנתי איתך, בשביל מה זה? הלכת טבע אותו בבית דין. פרקו את השידוך, הרב אמר, שנה שלמה הייתי צריך לקרוך ספרים מפורת יוסף, כדי לשלם את הקנס, זה היה 10 לירות, כדי לשלם לאישה הזאת הקנס, בגלל שעזבתי את השידוך. אמרו, זה טעות במקח. אתה לא אמרת שאתה רוצה ככה לפני כן, והיא רוצה ככה, תשלם לה 10 לירות. והרב אמר, זה שילמתי לה. ואחרי זה, כשהיא יצאה, היא סיפרה לנו, אתם לא יודעים כמה הרב זכה בזכות הלימוד תורה שלו. הרב, אני עקרה. תארו לכם שהרב היה מתחתן איתי, לא היה לו עם ילדים, תראו איזה גדולי ישראל, כל הבנים שלו, הרב יצחק, הרב יעקב, הרב דוד, הרב אברהם, הרב משה, הרב לא היה לו את הילדים האלה. תארו לכם, זה בזכות שהרב התעקש ללמוד תורה. אם חס ושלום היה מתחתן איתי ולא מתעקש, מי יודע מה יוצא. אני רוצה לסיים במשהו אחד, מה אנחנו לומדים מזה. הספר האחרון שמרן, שהוא חיבר בחייו, זה היה חזון עובדיה שבת ה'. שבת ו', הוא לא זכה להוציא אותו, יצא אחרי פטירתו. ומעניין, בהקדמה שלו, תראו, הוא כתב הספד. למי? לרבי אלעזר אבוחצירא. מה הוא כותב שם? כותב שמשה רבנו, כתוב על משה, משה בן 120 שנה במותו, לא קעתה עינו ולא נס לחו, והבקו בני ישראל את משה 30 יום. שואל הרב, באמת, זה מה שהתורה באה לספר לנו שמשה רבנו היה נראה יפה בשביל שהוא נפטר? העיניים שלו היו טובות, והיה
לא קטענו, ומה הקשר בין זה לבין ויבקו אותו? אז הוא אומר שיש שתי סוגים של צדיקים, שזה מה שקורה איתם. הוא אומר, צדיק שנפטר בשיא כוחו, יושבים ומספידים אותו. הם מתעסקים בהספדים שלו, וזוכרים, וכל עם ישראל זוכר אותו בגלל שלצערנו יש שכחה בעולם. אבל צדיק שלא הלכן, הוא היה חולה שנה, שנתיים לפני שהוא נפטר, עושים לו לוויה, אבל לא זוכרים אותו כל כך. משה רבנו רצה שיזכרו אותו הרבה זמן כדי ש... ואחרי זה ויבקו אותו 40, התעסקו בהספדים שלו. ולמה צדיק רוצה? אז הוא אומר שצדיק שמתעסקים בהספד שלו, והעם שומע, ולוקח משהו אחד ממעשה, מקבל עצמו קבלה טובה, בזכות הצדיק, הצדיק עצמו עולה, כל קבלה עולה אחד, אני אקרא לכם את הלשון שלו. והשומעים מתעוררים ומתחזקים מזה מאוד, ומקבלים עליהם לעסוק בתורה וגמילות חסדים לדבק מידותיו של אותו צדיק, הזכות הזאת עומדת לצדיק בהספדו, ומעלים אותו בזכות זה למעלה למעלה בגן עדן, שנאמר, ילכו מחיל אל חיל לרדת מציון. צדיק, כל קבלה כזאת היא מעלה צדיק עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. אבל הרב ממשיך. וגם הצדיק שהספדו עשה רושם, מילדו חזרו בתשובה, אינו נותר כפוי טובה. הוא יושב תחת כיסא הכבוד, הוא מבקש רחמים על ישראל, רחמן החוס, ולא זז מפה. איך הוא אומר? הוא אומר, ואינו נח על משכבו ותפילתו מתקבלת. למה? שגדולים צדיקים יותר מדוד לכם. הרב מבטיח, מי שמקבל בהספד שלו דבר אחד מהצדיק, שזה יעלה אותו צדיק עוד אחד ועוד אחד, הוא מבטיח לו שהוא יושב תחת כיסא הכבוד, ומה שהוא יבקש, הוא יעמוד תחת כיסא ויבקש מהקדוש ברוך הוא. אני אומר לכם, אתם לא יודעים אם אתם יודעים, להיכנס לרב עובדיה זה היה מאוד קשה. הזמן שלו היה מקבל איזה שעה בשבוע, וזהו זה. כל הזמן של לימוד תורה. ולקבל לו ברכה היה... צערנו היה צריך גם פרוטקציות, והיו צריך להפעיל קשרים. לקבל לו ברכה. הרב פה מבטיח שמי שמתעסק בהספד שלו, ומקבל על עצמו דבר אחד מהצדיק עצמו, הוא יושב תחת כיסא הכבוד, והוא לא יזוז משם עד שתפילתו תקבל. מי לא רוצה דבר כזה? לכן הצדיקים רוצים שיתעסקו בהספד שלהם, שבאמת כל דבר טוב שמקבלים לא שמת הצדיק בהספד, מרן זכה שיהיה עליו אלף אלפי אלפים. מת, אני, הרב יודע משהו, הרב יודע הרבה, הרב מרצה. פשוט זה לא מובן. יש היום, אני עוד צעד קטנצ'יק, יש היום לכל אחד ממש, תראו, הבנים שלו, עד הרב דוד נסע אלינו נורא כדי להספיד אותו. בכל העולם מספידים את מרן, במיוחד בשנה הראשונה, זה המשיך כמה חודשים, עד ה-12 חודש. זכה הרב שזה, אבל באמת, אבל העיקר זה שכל אחד יקבל לעצמו קבלה, באמת, לקחת משהו מהרב. כל אחד יודע מה צריך לקבל. איזה קבלה טובה. שהוא יודע לעצמו שיקבל אותה לנשמת מרן, מרן מבטיח לו שהוא יושב תחת כיסא הכבוד ויתפלל עליו, והתפילה תתקבל. ומרן, זה ספר הלכה, זה לא ספר סגולות, זה לא ספר, לא יודע מה, זה הלכה. מרן כתב את זה בתור הלכה, ואם הוא אמר את זה, סימן שזה נכון. מי לא רוצה דבר כזה? אני אומר, יהיה רצון באמת שמרן יתפלל עלינו ועלינו, וזאת השם נזכה לראות אותו ביחד עם משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. פשוט הרב, שבוע שעבר שמעתי את הרב מוצפי, הרב הזכירי, הרב מוצפי אומר שאבא שלו, חכם סלמן מוצפי עליו השלום, שהיה מקובל מהגדולים המקובלים בירושלים, יום אחד בא עם פתק שהוא קיבל קבלה מרבי שאול דורק הכהן, שבשעה שעושים הספד לצדיק, הוא אומר שהוא נמצא שמה, אומר, ומי שמבקש זה כאילו הוא נמצא לידו בחיי חיותו והוא מקבל מה שהוא רוצה. שמבקש. כאילו עכשיו אנחנו פה, ואת יכול עכשיו לדבר איתו. בפרט מי שמקבל... זה מה שגם הרב מקבל. אז הרב כותב את זה, לא? זה לא איזה סגולה או איזה משהו כזה, זה הרב כותב ספר הלכה. זה ספר האחרון של מרן גם כן, זה לא... חזק וברוך, יישר כוח גדול.